נמצא למעלה, רק שמים את שם בקבר, והבעל הפניס לוקח את זה, אתה יכול מחר לבוא, זה לא נצטרך, אתה פשוט לוקח את זה כמו שזה הוא, ובא זה למעלה, זה לא משפיל אפלואים. אחד סיפר, הוא נזכר, עלה למעלה, הוא מצב קרוב ל-20 פלאפונים, שזה היה פה למטה, פשוט הבעל הפניס לוקח את זה פה למעלה. יאללה לילה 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 ילדי לשם חזוי, ילדי לשם חזוי, ילדי לשם חזוי, ונפלא יסוב לבני יהודה. ילדי לשם חזוי, ילדי לשם חזוי, ילדי לשם חזוי, ונפלא יסוב לבני יהודה. נפש אוי קייכום, נפש אוי